תגידו, אתם מכירים את המצב הזה שאתם מדברים עם מישהו על משהו ולא קורה עם זה כלום הרבה מאוד זמן ואז פתאום משהו קורה? זה בדיוק מה שאני הולך לעשות יחד איתכם היום, אחרי שחברת יופי סקיוריטי, חברה שמתעסקת בפתרונות אבטחה, שדיברתי איתה איפשהו שם באוגוסט שנה שעברה בגרמניה, על הפתרונות שלה, אמרתי להם, היי, hey, שמעו, יש לכם דברים ממש מגניבים, ואם אתם רוצים אי פעם להראות אותם אצלי בערוץ, תרגישו חופשי. אז היום הזה הגיע, חברים, אתם יכולים לרא שלהם. עכשיו המותג הזה יופי עושה משהו אחד מאוד שונה מחברות אחרות וזה הוא נותן לכם שליטה בכל מה שהמצלמות שלהם, מצלמות האבטחה שלהם, בעיקר מצלמות החוץ אפילו, מקליטות ולא ישר אומר לכם היי hey, תשלמו לי כל חודש כסף חבר'ה, יש פה משהו סופר מעניין, והיום אנחנו נבדוק אותו, אבל לפני שאני מתחיל, רוצה את להזמין אתכם לחוץ לכפתור את הלייק, אם אתם אוהבים את הסרטונים שלי היום, ואם אתם באופן כללי אוהבים את זה, שכל יום אני מחפש משהו חדש להראות לכם פה בערוץ, ואומנם לאחרונה לא העליתי כל כך סרטונים כל יום, אבל היי, hey, אני עדיין כל הזמן <laughs> מחפש גאדג'טים בשבילכם, אז תודה רבה. מה שאתם רואים פה זה ה-4K Ultra HDN Solar Power Camera, זוהי מצלמה ברזולוציית... ארבע קיי שהיא למעשה גם מצלמה אלחוטית מלאה וכשאני אומר אלחוטית מלאה זה אומר שכן גם חשמל היא לא צריכה לקבל הסיפור הזה למעשה מתבסס על אנרגיה סולארית וטעינה ששעתיים מדי יום פשוט יכולה לספק לכם צילום אינסופי על ידי השמש. עכשיו שימו לב שמדינת ישראל מאוד מתאימה למוצרים האלו, כי בשורה התחתונה יש לנו הרבה מאוד שמש, הרבה יותר ממדינות אירופה לצורך העניין, ששם אין להם כל כך הרבה, וזה למעשה אומר שאתם יכולים לתקוע את המצלמה הזאת באיזשהו, כאילו אפילו להניח אותה איפשהו, והיא תצלם עבורכם ברזולוציה של 4K. עכשיו אני יכול להגיד לכם שמבחינת כל המצלמות שראיתי עד היום, זו מצלמה שיש לה טווח דינמי מצוין לצילום שלה, וזה אומר בשורה התחתונה שאתם פשוט תוכלו לזהות בקלות את כל מה שהיא מצלמת. אבל יופי הולכים צעד אחד קדימה עם הסיפור הזה ועם המצלמות האלו, הם בגדול נותנים לכם איזשהו מוח שנקרא ביוניק מיינד. הביוניק מיינד מגיע עם העמדה הזאתי שזו קופסה נפרדת ולמעשה מוצר נפרד שהוא נמצא בבית שלכם מחובר בכבל רשת לראוטר ובנוסף לזה מספק סוג של רשת אלחוטית נוספת לכל המצלמות. עד 16 מצלמות שיכולות להיות מחוברות לסיפור הזה ובסופו של דבר גם לקבל אחסון מקומי. שידאג לזה שיהיה לכם את כל הצילומים שלכם <laughs> להרבה מאוד זמן מכל המצלמות וגם שימו לב אפשר להתקין פה אפילו קונן חיצוני לסיפור הזה שהוא כבר לא קונן חיצוני הוא פשוט נכנס פנימה בחלק העליון אז הביוניק מיינד הזה יושב במקום שנקרא Expendable Local Storage S380 זה למעשה הדגם אפשר לקנות את המוצר הזה בגרסה של שתי מצלמות יחד איתו, יש עוד אחת שם, ולמעשה גם לקנות אותו עם יותר מצלמות אם אתם ממש צריכים, ולקבל פתרון צילום חוץ מושלם. שבסופו של דבר אפשר לצלם איתו עם השמש הישראלית לזמן בלתי מוגבל. עכשיו יופי גם מספקים לכם אפליקציה מדהימה, שיחד עם הבינה המלאכותית פשוט מראה לכם את כל מה שהיא מזהה. היא אומרת לכם, אם אתם לדוגמה מסמנים שלדמות מסוימת יש שם, היא פשוט אומרת לכם הכל על הדמות הזאת, מתי הוא היה שם. ואם אתם לדוגמה רואים מישהו חדש, אז פשוט מודיע לכם שהוא זר, ואתם יכולים להגדיר מדיניות של מה יקרה אם עכשיו לצורך העניין הגעתם הביתה, יצאתם מהבית, וכן, יש לה גם... ספיקר חזק לאללה שיודע לצרוח על מי שזה לא יהיה שמתקרב לבית שלכם ובנוסף לזה יש לה גם את הפנס שהוא גם חזק אבל לא חזק כמו מה שאני הולך להראות לכם עכשיו וחבר'ה זה המוצר הכי גדול שאנחנו הולכים להסתכל עליו היום בסדרה הזאת של יופי והאמת זה שהם עשו את השיתוף פעולה הזה איתי זה, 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 זה קצת מפתיע כי אני לא חשבתי שהם ישלחו את המצלמה הזאת זו מצלמה שהיא הרבה יותר מצלמה קודם כל היא מצלמה שמחוברת קבוע למתח בניגוד למצלמות הניידות שראינו אותה עם עם טעינה עם... סולארית. המצלמה הזאת גם סופר מיוחדת כי היא מגיעה עם שני חלקים פה שהם למעשה פנסים לכל דבר, פלוד לייטס, זאת אומרת אפשר להגדיר אותם כפנס דרך, אז אם אתם מתקרבים לבית שלכם או הגעתם לכניסה לבית, אז אחד הפנסים לדוגמה היא... פשוט יפעיל את עצמו, אתם יכולים להגדיר כמובן את העוצמות וכולי, אבל בשורה התחתונה זה מצלמה עם שתי מצלמות, כן, כן. שתי מצלמות במצלמה אחת שמסתכלים לאותו כיוון שאתם מגדירים, יש לה יכולת תזוזה במרחב של 360 מעלות, ואם זה לא מספיק זה... מאפשר לכם גם לצלם בשלוש קיי רזולוציה פעמיים. פעם אחת בזום ופעם שנייה בזווית רחבה ואפשר אפילו להסתכל בו זמנית על הצילום בשתי המצלמות מחיבור מרחוק מאפליקציה למעשה אותה אפליקציה שעד עכשיו השתמשנו בה לכל המצלמות דרך המצלמה הזאת. אז תחשבו על מצלמה נוספת שאתם שמים בכניסה לבית שלכם ליד הדלת שהיא גם גוף תאורה למעשה והמוצר הזה מאוד מעניין כי פה בעצם רואים את כל היכולות בינה מלאכותית שראינו עם ביוניק מיינד ועם למעשה ההאב שלהם וב 340 אנחנו בעצם מדברים על מצלמה אחרת, מצלמה קבוע למתח, מצלמה שאנחנו יכולים לסמוך על זה שהיא פועלת כל הזמן. בחיבור מרחוק אנחנו למעשה יכולים גם להגדיר לה שתצלם כל הזמן ותקליט כל הזמן, משהו שאי אפשר לעשות עם המצלמות הניידות, שפה למעשה אפשר לצלם עד 120 שניות באינטרוולים מסוימים, זאת אומרת אנחנו נוכל למעשה להגביל את הסיפור הזה של הצילום והתיעוד פה, בזמן שפה אנחנו יכולים פשוט להגדיר למצלמה כל הזמן לצלם, כמובן שאם משתמשים בהום בייס שראינו לפני זה וחיבור קבוע אפשר גם להגדיר צילום קבוע דרך ההום בייס למצל הגדמה הזאת היא בנויה לאנשים שבסופו של דבר צריכים צילום חוץ קבוע. מן הסתם הגנה ממזגי אוויר, כל סוגי מזגי אוויר שאתם יכולים לדמיין, סופות, גשם וכולי, לדבר הזה יש. ואחד הדברים הכי מעניינים שהם עושים, שהוא עדיין ניסיוני, שאני רוצה לראות אותו בא לידי ביטוי בקרוב, זה האפשרות לבצע מעקב על אדם מסוים בין מצלמות מרובות, זה משהו שעד היום לא ראיתי, יופי כבר נמצאים על זה, יש את הפיצ'ר עצמו באפליקציה, צריך להפעיל אותו על ידי זה שלוחצים שם על כמה כפתורים, אבל בשורה התחתונה דמיינו שאם מישהו מצולם מצלמה אחת, אז אתם יכולים לקבל את המעקב המלא עליו אחרי זה, ממש לראות שהוא עבר בין מצלמות ולראות מה הוא בכלל עשה סביב כל הבית שלכם, אם יש לכם לצורך העניין שטח יחסית גדול. אז בסך הכל אתם יכולים לראות פה באמת מערך מוצרים מאוד מעניין של יופי. האלו היא לא קשה, מקבלים כל מה שאתם צריכים, מקבלים את הדבר הזה, רק צריכים לקדוח כמה חורים בקיר, שני חורים בקיר ובסופו של דבר לכוון את המצלמה מגובה שלושה מטרים, זה ההמלצה שלהם. לתת לה איזה חמש מעלות זווית למטה והיא תצלם אתכם בחצר כמו שאתם יכולים לראות בצורה מושלמת. פה ההתקנה כן דורשת חשמלאי כי צריך למעשה לחבר את זה כגוף תאורה. אפשר גם לחבר את המצלמה עם כבל למעשה בחלק העליון שלה, אבל זה די ימנע מכם את כל האפשרויות תזוזה שלה כמו שצריך, וגם לא תוכלו להשתמש בפלוד לייט שזה למעשה גוף התאורה. אז בשורה התחתונה אני שם לכם לינקים לכל מה שראיתם פה בתיאור של הסרטון, ובאמת מוצרים סופר מעניינים למי שצריך מצלמות חוץ חשבתי שאני צריך לספר לכם על זה, במיוחד שהדברים האלו באמת סופר חדשניים והם הגיעו הרגע. מקווה שנהנתם, תספרו לי בתגובות של הסרטון מה חשבתם עליהם, ואני כמובן אראה אתכם בסרטונים הבאים. תודה רבה שצפיתם, אני הייתי צביקה, ביי ביי.